לעמו ישראל, ברוך הוא. כנגד 4 בנים דיברה תורה, 1 חכם, 1 רשע, 1 תם, 1 שאינו יודע לשאול. חכם מה הוא אומר, אורי? הוא יקרא את החוקים והמשפטים ציווה לי, אבל ראינו אתכם ואף אתה אמור לו כעשור פסח, הם מפטירין אחד לפסח, אפיקומן. השנה נעשה לך הנחה ליד, אז רשע תקרא טלי. רשע. לכם, לכם ולא לא, ולפי שהוציא את עצמו בכלל, אף אחד יקרא את שמונה, ואמר לו, ועבור זה עשה פניי לפשטים מצרים לי, כי אם הוא היה שם לא היה נגער. ותם, מיקה, מה אומר התם? מה זאת ואמרת אליו בחוסק יד ישראל על רב ממצרים הנה, היא קוראת תם. הוא אומר, מה? לא, אל תקראי לה. אני לא רוצה את עצמי. הנה. אליו, בחוזק יד. בחוזק יד. הוא ציאני. כן, כן. אצלנו ים. יוצא אדוני. יוצא אדוני מצרים מבית עבדים. כל הכבוד.